טוב, מי שזוכר מקליטים פרק רגיל של גיימפוד? אני בטוח לא. אולי תלך לחמך וחמותך, ושם תזכר בהכל. אני לא מזכיר לך דברים. סליחה. זה לא יפה. אני מתחיל להתאושש לאט לאט. נכון. יאיר, אתה לא צריך להזכיר. סליחה, אני יודע... יואו, שהשיר הזה ימות. יואו, אני כל כך רוצה שהשיר הזה... כמות האנשים ש... יואו, נוד, אז איך מכינים קפה? יואו, תמותו, בבקשה. אני מצטער. אני אמת שלא לי, כאילו, לא חשבת את זה, משה, זה מאוד הגיוני באמת, אבל עד שכתבת את זה כתגובה לנועה, לא חשבת עד כמה הדבר הזה זה ממש כאילו, זה מועקה אדירה. אז אני מתנצל, אני לא התכוונתי להיות אחד הבריונים האלה. וכולם חושבים שהם הכי מקוריים והכי שנונים. נכון, כמובן. והאבסורד הוא שזה שיר שאהבתי פעם. באמת? וואלה. כן, שמעת אותו, כאילו, לא אמרת לעצמך, פאק. לא, תקשיב, בפעם הראשונה זה היה חמוד, פתאום הבת שלי עושה לי באוטו, אבא, אתה לא צריך להסביר לי איך מכינים קפה טוב. וזה היה חמוד בפעם הראשונה שהיא, כאילו, out of nowhere אמרה את זה. וזה שיר באמת חמוד. פעם ה-20. אבל כן. ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של בלוג המשחקים גיימפד, פרק 301, אני עידן זרמן ואיתי. עידן דקל. יאי, דונין. עופר שוורץ. אני רואה שכולנו חדים ומשופשפים וזוכרים איך עושים את זה. ממש כך, ממש ממש. טוב, יפה, שמח לשמוע. אז אנחנו אחרי פרק הנגאוט, פרק 300 שהקלטנו ובו לא דיברנו על משחקים, כלומר דיברנו על משחקים, אבל בצורה יותר כללית ופחות. חדשות ומה אנחנו משחקים השבוע? כן, אני מאשים את ג'ייסון שרייר בכל מה שקרה, כי מה שקרה זה שהוא יצא לחופשת לידה, נולד לו בן נכד, ילד לפני חודש, והוא יצא לחופשת לידה וכתב בטוויטר, אני יוצא לחופשת לידה, תתאגו לו לא לעשות שום חדשות גדולות בזמן הזה, ואז למחרת הכריזו נינטנדו דירקט וסטייט אוף פליי של סוני, ואיזה יומיים אחרי זה היה את הדליפה של GTA. כן, אז כן, אז במש... בזמן שאנחנו לא הקלטנו פרק, גם אנחנו חשבנו שהפרק הבא יהיה פרק הנגאוט, אז גם בגלל זה אנשים קצת השתגעו, כן. לא נזלזל בזה, בחשיבות של זה בעניין. אז... כן, אז גם קרו הרבה דברים, וגם שיחקנו בהרבה דברים. אז נתחיל מחדשות, ואז נדבר על משחקים, ואז אם יישאר לנו זמן, ספוילר, לא יישאר לנו, נדבר על עוד חדשות. אני חושב שננסה להשאיר קצת זמן בכל זאת, כי יש, היו, מה זה הרבה חדשות? כאמור, היה נינטנדו דירקט, היה State of Play של סוני, היה טוקיו גיים שואו. כן, היה פשוט כל כך הרבה חדשות בחודש האחרון. נורא. ואנחנו התעסקנו בפרק 300 של גיימפוד. בסדר, סדרי עדיפויות, מה יותר חשוב? כן, בסדר, אני מוכן לדחות את המשחק שלי לשבוע הבא, לפרק 302, אם זה מה שיעזור. אבל זה לא יעזור, כי זה רק משחק אחד מתוך כאמור מיליון. אז חדשות? חדשות. אוקיי. קצת חדשות. אוקיי. הידיעה הראשונה עופר יצטרך להגיד, כי אני גיליתי אותה 3 דקות לפני שקראנו את הפרק הזה, והופתעתי. כן, E3 הודיע שהם חוזרים בשנה הבאה, ב-2023. הוא מסויג. כן, מצד אחד, אוקיי, כן, אני לא חושב שמישהו סופר התגעגע ל-E3, אוקיי, אני אתקן את עצמי, הרבה אנשים כן התגעגעו ל-E3, יש משהו בקטע של כאילו אשכרה להיות פיזית בכנס ועם כל האנשים מהתעשייה וזה, אבל הוא מאוד בהחלט התדרדר בשנים האחרונות, אבל... הכנס החדש, קוט אנקוט, מנוהל על ידי רידפופ, שזה החברה שמנהלת את פאקס, ועוד כמה כנסים, שזה כבר מבטיח, והדבר השני שגורם לי להיות יחסית אופטימי לגבי זה, זה שהם אמרו שהכנס יהיה מפוצל, יהיו משהו כמו יומיים של כזה מדיה וביזנס, ואז... יומיים או שלושה של פן קונבנשן. כאילו גיימסקום. זה מה שגיימסקום עושים בעצם, לא? כן, כאילו זה דבר הגיוני גם, כי זה לא באמת משתלב טוב. ראינו את זה בשנים האחרונות, זה לא באמת משתלב. זה כן נשמע כאילו זה יחזיר קצת את מה שהיה טוב ב-E3 בעבר. כשאני אומר בעבר אני מתכוון לפני כזה 5-10 שנים, לא מיד לפני הקורונה. אז יש תקווה, אובייסלי, נדע שנה הבאה כשזה באמת יקרה.
שאלה מעניינת חוץ מהאם זה יהיה טוב, זה איך זה יסתדר עם ה-Summer Games Fest של ג'ף קילי, שג'ף קילי עצמו אמר שהוא לא הולך לשום מקום, וזה הולך כי זה באותם תאריכים. זה פאקט כמו אייקון ואוטופיה all over again. כן, וזה בייסיקלי על אותו סלוט. אז נראה אם הם איכשהו ישלבו ביניהם, או יתחרו, או מי יודע מה. אבל כן, שנה הבאה יהיה E3. והכי חשוב, יהיה פרק E3 של גיימפוד. כן, זהו, חיכיתי. וואו. שנגיע להשלכות החשובות. כן, אז צפו פגיעה, עוד 8 חודשים. יפ. עוד חדשות? את החדשות הבאות אני כן אכיר? כן. אוקיי. כולם מכירים את זה כבר כמה שנים. כן. כן, זה נכון, כולם מכירים את זה כמה שנים, אבל לקח זמן עד שגוגל הכריזו על זה באופן רשמי. סטדיה מת, הפלטפורמת סטרימינג משחקים של גוגל, גוגל הרגה אותה. היא שמה אותה על דריפ מורפיום, נקרא לזה ככה. כן, הרגה אותה. יש עוד כמה חודשים של הוספיס כזה. עד שהיא תמות לגמרי, אוקיי. זה נכון, אבל אוקיי, זה מצד אחד, זה בו זמנית אחת מהחדשות הכי לא מפתיעות בעולם, כי כולם ידעו שזה יקרה מהרגע שהכריזו על סטדיה פחות או יותר. למעשה, מהרגע שהכריזו על זה, איזה בחור שפתח אתר stadiacountdown.com, שסופר אחורה, זה היה, הוא שם את זה ל4 שנים, שזה האורך חיים הממוצע, כזה ה-half-life של מוצר של גוגל. וואו. גוגל השיגו את זה בערך שנה. אז כן, אז זה היה בו זמנית הדבר הכי לא מפתיע בעולם, וגם דבר די מפתיע, כי יש מפתחים שעובדים על משחקים לסטדיה, שגילו דרך ההודעה לעיתונות שהם הולכים להרוג את סטדיה. יש אנשים שעובדים בסטדיה שגילו דרך ההודעה לעיתונו שזה קורה. כן. אז זה לא נחמד. מה שכן נחמד בכל זאת זה שגוגל הכריזו שהם מחזירים, עושים כאילו פול ריפנד לכל מי שקנה משחקים על סטדיה, אז הם מחזירים לגמרי את כל הכסף שהוא שילם. ולחומרה גם. וואלה. זה לא רע? זה נחמד. זה נחמד. הם בטח לא חייבים. וזה תמיד נכון שאתה יושב על הר של כסף שאתה יכול פשוט לחלק לאנשים. וגם כאילו, אתה יודע, כמה סטדיה הם כבר מכרו, כאילו, כמה כסף. זו שאלה טובה. היה את הדבר הכי טובה שראיתי שיו, איזה כיף לבן אדם האחד הזה. כן. אז זהו, לא יהיה יותר סטדיה, ואנחנו נחכה עוד כמה שנים, עד שעוד מישהו ינסה את הקטע הזה של פלטפורמת סטרימינג למשחקים. ואולי הפעם זה כן יעבוד, אבל לא יודע, מייקרוסופט עושים את זה כבר בכאילו... עם אקסקאוט, כאילו זה עובד להם סך הכל בסדר, זה חלק מהגיימפאס, כאילו זה חלק מזה, לא הדבר. זהו, זאת לא הפלטפורמה. אמזון עדיין, הלונה הזה של אמזון עדיין פעיל? לא יודע. מה שומע, אף אחד מדבר על זה, אני לא מבין. בדיוק, אף אחד לא מדבר על זה. אף אחד לא מרמד על זה כי אף אחד לא שמה, או כי זה פשוט עובד בשקט ברקע? כי אמזון מכתיבים את כולם על NDA. אני באמת לא יודע. לא יודע, מחכה ל-On-Live 3 או whatever it is שייצא בעוד כמה שנים שנסו לעשות את זה שוב, נראה. ובטח שמעתם בעצמכם, אבל הייתה דליפה די מסיבית של GTA 6, של קוד ווידאוים מ-GTA 6 מרוקסטאר, שזה בהתחשב בזה שרוקסטאר עדיין לא הכריזו על GTA 6 באופן רשמי או חסום משהו ממנו, זה די... משמעותי. לא, אבל הם כן אמרו שהם עובדים עליו. הם אמרו... יש כאילו קצת מידע... הם אמרו, המשחק, הם עובדים על הפיתוח של המשחק הבא בסדרה. כן, אוקיי. יש כאילו יודעים כבר, ידענו עוד לפני הדליפה הזאת שנגיד שיהיו שני פרוטגוניסט, אחד גבר ואחד אישה. גם לא באופן רשמי. כן. כן, אבל... חברנו שראה. זה כבר היה ידוע. כן, נכון. אבל אוקיי, לא היה איזשהו חשיפה רשמית של רוקסטאר, ו... התחילו להסתובב וידאוים של הדבר הזה ברחבי הרשת, רוקסטאר פרסמו הודעה מאוד, כאילו אוקיי, אנחנו לא, אני לא כועס, אני מאוכזב על הסיפור הזה. אה לא, הם לגמרי כועסים על זה, הם כאילו... כן, אבל זה היה כזה, כאילו לא רצינו שתראו את זה ככה, רצינו, זה כאילו, זה היה לזה טוב כזה. כן, אבל באותו זמן הם גם כאילו... פתחו כזה חקירה רשמית והם תובעים את, מצאו את ההאקר והם תובעים אותו וכאילו תובעים אותו, תובעים את אמא שלו, תובעים את החברה שלו, את הבית, משהו שמעניין שקרה זה שגיימרים עקב אותם אנשים הקהילה השקולה זוכי פרס הווילן של תחזיר המשחקים בטקס פרסי גיימפוד הגיבו על הסרטונים ביו כמה חרה הדבר הזה נראה איזה גרגורה הגרפיקה של זה, על זה רוקסטאר עובדים כל כך הרבה זמן והגדיל איזשהו צייצן לעשות ולספר על איך שכידוע
הגרפיקה של משחקים ננעלת בשנה הראשונה של הפיתוח, המנוע הגרפי וכל הזה, ואחרי זה רק עושים מי שדיזיין. הניסוח המדויק, הניסוח המדויק היה, כל מי שיודע משהו על פיתוח משחקים יודע שהדבר הראשון שעושים זה את הוויז'ואלס. כן. יו, זה נורא. אז אוקיי, יש הרבה טרולים שאומרים דברים מטומטמים, אבל כמו שקורה מדי פעם, אז הטרול הספציפי הזה התפוצץ, הגיע לפיד מפתחי משחקים, וזה כנראה הדבר הטוב היחיד שקרה בתגובה לדליפה הזאת. הגיבו בתגובה די, קודם כל לצחוק עליו הרבה, ואז בלחשוף איך נראו משחקים מפורסמים בשלב האלפא בהשוואה למוצר הסופי. אני חייבתי את התמונה מהורייזן שהיה בתנדרג'ו, שנראה כאילו עשוי מלגו. אני... תומס הוא הזה לאון קרוס. ויורים עליו, ודמות מקילזון יורה עליו עם רובים. כן, כן. כן. אני הכי אהבתי את הדליפה מ-Sea of Thieves, לא דליפה, התמונה ששחררו מהמשחק, שאין מודלים לאף אחד מהפיראטים, וזה נראה כמו מישהו תיאר את זה ב-Working Gamers, כמו הווידאוים האלה של באולמות באולינג, לפני של הפינים שמדברים ביניהם לפני שקורה סטרייק, אז כזה דבר. אז ככה זה נראה פחות או יותר. אז כן, נשים את זה, בטח נשים איזשהו ריכוז שלהם בשואו נוטס. זה הדבר הכן חיובי שיצא. כן, הדבר היחיד שבאמת אפשר ללמוד מהדליפה הזאת זה שזה נראה כמו משחק GTA. כן, כן. זה נורא מפתיע. ממש. אישרו את זה שזה בווייס סיטי, שזה היה רק שמועה מאוד מאוד חזקה, אבל בווייס סיטי בימינו ולא ב-80s. זהו. ולא יודע, את השם של הדמות הנשית. כאילו, כן, אוקיי. אז זה פחות או יותר מה שאפשר ללמוד מהסיפור הזה. זהו? זה, כאילו, זה, כן. זה חדשות. עכשיו משחקים? לבינתיים. זה חדשות לבינתיים. זה חדשות לבינתיים. זה חדשות לחלק, לווליום 1 של פרק 301 של גיימפוד. עכשיו בואו נדבר על משחקים. אז אופר, יאיר, שיחקתם בדברים. כן, אז שיחקתי בהרבה דברים. איכשהו יצא ששיחקתי בזמן הזה שלושה משחקים שהם... שוטרס רן בייסט, לא בכך רן בייסט, אבל שוטרס מאוד אינטנסיביים וכזה היי אוקטיין, ושיחקתי גם בשלושה משחקי קצב, שניים מהם הם אותם כאילו שני משחקים שהם גם משחק קצב וגם שוטרים. אז נתחיל מהמשחק שהוא החדש והגדול מבין הארבעה, שזה מטל הלסינגר. אני לא זוכר אם דיברתי עליו בפודקאסט, אבל כן כתבתי עליו בפוסט הטקסטואלי, שדיברתי על הסטים נקסט פסט הקודם, שניסיתי את הדמו שלו ואהבתי אותו. הדעה שלי עליו ממש לא השתנתה מאז, הוא פשוט עוד מזה, זה משחק קצב בסגנון דום, עם פסקול של מטל מאוד מאוד מוצלח, הם כזה מביאו ממש אומני מטל מוכרים, וכתבו פסקול מקורי, וכל המוזיקה של המשחק היא כזאת, וזה מגניב מאוד למי שאוהב מטל, וקצת גם למי שלא אוהב מטל, כי זה משתלב מאוד טוב עם כזה וייב של דום. מבחינה מכנית זה פשוט שוטר שפשוט צריך לראות בקצב של המוזיקה basically, וגם לעשות רילוד בקצב של המוזיקה וכזה, ולבנות כאילו קומבואים וכולי וכולי. זה די מה שאתם מדמיינים מהתיאור הזה כנראה, והוא מגניב. לאורך המשחק הוא נותן לכם עוד כלי נשק וסוגים חדשים של אויבים, אבל הבסיס נשאר בייסיקלי אותו בסיס. יש לא הרבה שלבים, זה 10 או משהו כזה, ובנוסף כל מיני אתגרים אופציונליים כאלה קצרים יותר. לא המון סוגים של אויבים וסביבות וכאלה, הוא באמת משחק יחסית פשוט ברמה הבסיסית. כן, וגם אני חושב שלקח לי 4-5 שעות לסיים אותו, כאילו, הוא לא ארוך, ואני חושב שזה, אני אומר את זה בקטע חיובי. כן. הוא לא בדיוק one trick pony, אבל הוא נגמר לפני שהוא ממצה את עצמו, נגיד זה ככה, כאילו... כן, הוא משחק פשוט והוא יודע את זה, והוא לא נמרח יותר מדי. אני לא סיימתי אותו, אבל הוא כאילו כיף, ופסקול כן. ממש מגניב. כן, אהבתי ממש שהפסקול, כשאתה מעלה את הקומבו שלך, אז כאילו זה מוסיף כן. עוד רמות של כלי נגינה, וכשאתה מגיע לקומבו הכי גבוה של כפול 16, אז זה מכניס גם את הווקל לתוך המוזיקה, והם עושים את זה בצורה מאוד אלגנטית, אז כאילו זה לא רק המספר שגדל ו...
והנזק שאתה עושה יותר, אלא פתאום כאילו כל המשחק כאילו מתעורר איתך כזה, זה, וזה מאוד מגניב, בתור מישהו שהוא לא חובב מטאל, זה היה מאוד, מאוד מגניב. לא כל הנשקים שם עבדו לי שם, נגיד יש שם נשק של חרב שאתה מקבל בהתחלה, ואני בחיים לא צריכתי לתזמן אותה. החרב, יש אויב אחד שאני הורג עם החרב, וזה שיש לו את המגן הגדול הזה. כן, אני כאילו הורג וחוץ מזה אני לא נוגע בחרב. ואני לא מנסה לתזמן אותה גם, וכאילו, אתה לא חייב לתזמן את זה, אתה כאילו המשחק לא... יש דברים שאתה... המשחק לא ייתן לך לעשות אם אתה לא עושה את זה על הביט, כמו איזשהו, כמו, לא יכול לקרום לזה משחק כזה, אבל מה שהיה, הגלורי קילס כמו בדום, אתה חייב לתזמן את זה, אחרי לא תצליח, אבל כל השאר אתה טכנית יכול לעשות את זה, אבל אתה, אתה לא תקבל את הבוס של הנזק, ואתה תרוס את עצמך את הקומבו, זה, זה, זה מוזר, לא הבנתי, אם אני, על כל קצב אני צריך לעשות משהו, או רק כשאני עושה משהו, חייב יותר לקצב, לקחת זמן להבין מה, את הקצב במחוז של המשחק. אבל הוא נחמד, הוא כיפי, והוא בקיימפס, אז כאילו. נכון. נייס. כן. לגמרי. זהו, זה מטל הלסינגר, ואז כששיחקתי בו, אז נזכרתי שלפני שנה, שנתיים, שנייה אני אבדוק, לפני שנתיים, יצא משחק בשם BPM Bullets Per Minute, שהוא גם משחק קצב שוטר, רק שהוא רוגלייק. אוקיי. ושמעתי עליו דברים מאוד מאוד טובים כשהוא יצא, ופשוט לא יצא לי לשחק בו אף פעם, אז אמרתי, היי, אני אעשה כזה compare and contrast, נשחק בשניהם. אז התחלתי גם את BPM, והוא גם מאוד כיפי. ל-BPM אין את הפסקול מטל המאוד הייפ, אבל יש לו מכניקה בסיסית לדעתי יותר טובה. מטל הלסינגר דורש מכם להיות כל הזמן בקצב, כאילו לא נותן לכם הפסקה, כאילו גם כשאין אויבים בכלל אז צריך להמשיך ללחוץ על העכבר כל הזמן עם הקצב, ו-BPM לא עושה את זה, שזה נותן קצת יותר פייסינג וזה נחמד. המכניקה של הרילוד שלו אני אוהב, יש לו כל כלי נשק יש לו רילוד קצת שונה, אבל זה הכל כזה דורש כמה קליקים וצריך לעשות את זה, את כל הקליקים האלה בקצב, אז כזה יורים את כל המחסנית ואז עושים, נגיד הנשק הבסיסי פשוט צריך שתי לחיצות על הרילוד בשביל לעשות את הרילוד, אז כזה יורים את כל המחסנית כזה בום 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 ואז רילוד רילוד ואז אפשר להמשיך, וזה הכל, זה משתלב ממש יפה. למטל הלסינגר גם יש קצת מכניקה של, יש לו כזה משהו כמו האקטיב רילוד של Gears of War, אבל הוא עובד קצת פחות טוב לדעתי מזה של BPM. ויש לו פשוט זה עובד טוב עם המכניקה של הרוגלייק וקצת יותר גיוון של אויבים וקצת יותר אפגרייד פאת, כאילו לאורך הרן אז מוצאים כל מיני שיפורים של כזה דמג' אפ, ריינג' אפ, ספיד אפ, דברים כאלה, ויש לו אייטמס ומפתחות שאפשר למצוא שפותחים כזה כל מיני חדרים אופציונליים ותיבות וצ'לנג' רומס ו דמויות שונות שאפשר לפתוח. בקיצור, יש לו הרבה תוכן מגניב. החיסרון שלו, באופן כללי ובפרט בהשוואה למטל הלסינגר, זה שלדעתי יש בו קצת יותר מדי גורם אקראי. בפרט יש כאילו אייטמס שהם נורא נורא חזקים, ואז כאילו אם מוצאים כזה אחד, שניים כאלה, זה משנה לחלוטין את הרן. נגיד, באחד הרנס שלי מצאתי אייטם ש... של אינפיניט אמו, שלא צריך יותר לעשות רילוד, וזה כאילו זהו. באותו רגע זה היה כזה, עד שעשיתי טעות ומישהו ירה עליי, אז זהו, זה basically instant win. הרן האחרון שסיימתי את המשחק בפעם הראשונה, זה היה שמצאתי איזה אייטם שפעם בי עושה כזה בום שעושה נזק לכל האויבים, וזה פשוט מנקה חדרים אוטומטית בלי שאני אצטרך לראות אפילו. הוא לדעתי קצת לא מאוזן מספיק טוב, אבל מעבר לזה הוא ממש כיפי ומגניב, וגם הפסקול שלו מצוין, כן? זה לא סופר מגניב ומטל אפי כמו מטל הלסינגר, אבל זה עדיין פסקול כיפי. אז כאילו שני המשחקים מאוד טובים in their own rights. אני ממליץ על שניהם תכלס. בטח לאנשים שאוהבים משחקי קצב כמוני ושוטרים. זה שוב BPM, Bullets Per Minute. אני מתבט אם תגיד עכשיו, אני פשוט לפי המשך רשימת המשחקים שלך, אם תגיד speaking of shooters או speaking of משחקי קצב, כי it can go either way. אז אני אמשיך בשוטרס קודם כל. סבבה. כי גם בכל זאת זה, המשחק השלישי הוא גם מאוד דומה לשני אלה. זה Hyper Demon,
שזה המשחק חדש מהיוצרים של Devil Daggers, שדיברתי עליו כשהוא יצא לפני כמה שנים. Devil Daggers היה משחק מאוד הזוי ומאוד קשה, של פשוט מין כזה arena shooter, אבל בפירסט פרסן, שיש מיליון אויבים שמופיעים מסביבכם, וצריך פשוט לראות בהם ולהתחמק מהם ולא למות ולשרוד כמה שיותר זמן. מאוד מאוד קשה, כאילו רן ממוצע נמשך כזה שניות בדבל דאגרס. הייפר דימן הוא סוג של דבל דאגרס על סמים קשים. שזה אומר משהו. כן, הוא כל כך הזוי, הוא כאילו טריפי בטירוף, אבל יש בו גם הרבה עומק מכני. יש בו שני הבדלים משמעותיים ביחס לדבל דאגרס. אחד זה שהסדר של הספון של האויבים הוא קבוע, אז אפשר ממש ללמוד את המשחק, או לפחות ממה שאני ראיתי, אני די בטוח שזה קבוע. וגם פה וגם בדבל דאגרס יש מעט מאוד סוגים של אויבים, יש כזה חמישה סוגים שונים וזהו. אז ברגע שיודעים איך להתמודד איתם, זה פשוט עניין של להתמקצע בזה. וההבדל השני הוא שצריך אקטיבית להרוג אויבים כדי לצבור נקודות. איך שהניקוד שלו עובד, זה שיש לכם טיימר שמתחיל מ-10 שניות, והוא סופר אחורה, והוא כאילו בכיף ייכנס למינוס. אני חושב שכשמגיעים למינוס 30 שניות, אז המשחק אומר טוב ביי. אבל מעבר לזה הוא סופר אחורה בכיף, וכל פעם כשהורגים אויב אז נוספות כמה שניות לטיימר, וברגע שמתים אז הזמן שהיה לכם זה הניקוד הסופי. אז כשמתחילים רק ברן הראשון, אז בדרך כלל כזה תיפסלו נורא מהר ויהיה לכם כזה ניקוד סופי של 7-8 שניות אפילו, ואז אתה... אחרי זה כן. ואז לקח לי מושי. איזה כאילו כמה עשרות ניסיונות לעבור את הניקוד ההתחלתי הזה, כי צריך ממש ללמוד את המשחק כדי לעלות מעל 10 שניות, כי זה אשכרה קשה. אבל ברגע שלומדים, אז יש, בגלל שיש רק חמישה או שישה סוגים של אויבים, אז אפשר ממש ללמוד אותם וללמוד איך להתמודד עם כל אחד, ויש כל מיני טכניקות מתקדמות, אפשר לעשות מין כזה סוג של rocket jump, ויש dash, ויש שני סוגים שונים, יש כזה, אפשר לראות כזה רצוף או burst, ואפשר עם right click לעשות כזה, יש כאלה יעלומים שאפשר לשאוב אותם ולעשות איזה לייזר. בקיצור, יש לו כמות מפתיעה של עומק בשביל משחק כזה פשוט סלש הזוי. בייסיקלי, ברמה הכי פשוטה, מי שאהב את Devil Daggers, זה פשוט גרסה על סמים סלש סטרואידים של אותו דבר, ומומלץ. מי שלא מכיר את Devil Daggers, אני ממליץ לנסות את Devil Daggers קודם. הוא עולה איזה $3, לא יודע, משהו מגוחך כזה. 35 שקל בסטים שלי, אל תזזל. וואו. קר. כן. בעצם מה שאני רוצה להגיד זה, זה לא בגיימפס. זה לא בגיימפס. זה מחוק בשבילי. זה הייפר דימן, אין לי המון להגיד עליו. זה משחק של כל רן ממוצע בו נמשך חצי דקה גג. שני משחקים קצת שונים ששיחקתי. האמת שאת המשחק קצב השלישי אני אשמור לסוף. קודם כל אני אדבר על טייג'י. הדרך הכי פשוטה ומהירה לתאר אותו זה The Witness Like. זה משחק פאזלים עם מכניקה בסיסית פשוטה שהיא טייל בייסט, והוא בונה עליה כל מיני מכניקות שונות. הוא לא לינארי, יש כל מיני אזורים שונים שכל אחד עם קונספט קצת שונה, ופה ושם איזה פאזלים קצת יותר קשים שבונים על כמה מהמכניקות האלה, ופשוט מסתובבים בעולם הזה ופותרים חידות, ויש לו קצת סודות פה ושם וקצת דברים יותר מתחכמים ולא מעט דברים שכזה מתכתבים עם הסביבה. זהו, זה פשוט, זה בדיוק scratches the itch של The Witness, והוא מאוד חמוד, ויש לו כמה חידות ממש מעניינות. אני כן אגיד, הוא לא ברמה של The Witness. The Witness הוא כאילו ממש טוב במה שהוא עושה, טייג'י הוא רק טוב במה שהוא עושה. יש לו פחות מהקטעים המגניבים האלה של The Witness, שהוא כזה ממש עושה דברים מגניבים עם השילובים עם הסביבה, שיש לו רעיונות כזה ממש מעניינים מהבחינה הזאת, אבל יש לו פשוט הרבה חידות מגניבות. משחק קטן ופשוט,
ולמי שאוהב את הדברים האלה, בהחלט מומלץ. אם נהנתם מ-The Witness, או נגיד The Looker. אז איך אמרנו קוראים לו? טייג'י, T-A-I-J-I. נייס. והכי חשוב, שמרתי לסוף, משחק שראיתי טריילר שלו, ואמרתי, וואי, אני חייב לשחק בזה, טרומבון צ'אמפ. ואנחנו אמרנו שרוק בנד מת. רוק בנד מת בשביל שטרומבון צ'אמפ. רוק בנד מת, כי לא היה בו טרומבון. בדיוק. זה, כן, זה בייסיקלי גיטרי או רק עם טרומבון, אבל זה לא מגיע עם טרומבון מפלסטיק שצריך לנגן בו. איך שזה עובד זה שמזיזים את האחבר כזה קדימה אחורה בשביל לשנות את הפיץ'. זה עובד כזה כמו אשכרה טרומבון, שאם מזיזים את האחבר כזה למעלה, אז הפיץ' יורד. אז זה כאילו הפוך ממה שאינטואיטיבי. ואז פשוט לוחצים על או על האחבר או על מקש כלשהו במקלדת כדי כאילו לנשוף לתוך הטרומבון. אבל ההבדל המשמעותי ביחס למשחקי קצב אחרים זה אז נגיד גיטר הירו למשל, יש לכם את התווים שאתם אמורים לנגן ואתם לוחצים על הכפתורים, אבל אם אתם מפספסים או לוחצים על הכפתור הלא נכון, אז הוא יעשה מין כזה או פשוט לא ינגן כלום או משהו כזה, כי יש לו את השיר שהוא צריך לנגן וזה מה שהוא ינגן. טרומבון צ'אמפ, בגלל שהטרומבון הוא כל כך פשוט, הוא ממש מדמה את מה שאתם אומרים לו לנגן. כלומר, הוא ינגן מה שאתם אומרים לו לנגן, את הפיץ' ואת הנשיפות בדיוק שאתם אומרים לו, ואין שום סיכוי בעולם שתצליחו לגרום לזה להישמע באמת טוב. כמו לנגן בטרומבון אמיתי. בדיוק. זה נשמע מגוחך, כמו לנגן בטרומבון אמיתי. הפסקול שלו זה הכל מוזיקה שהיא כזה public domain, כזה מוזיקה קלאסית והמנונים של מדינות והווה נגילה ודברים כאלה. אוקיי. וואי, אתה מחזיר אותי עכשיו לכיתה ו' להופעה בקונסרבטוריון. רגע, אתה מנגן על טרומבון? אני ידעתי לנגן על טרומבון. מה לעזאזל? דוד, מדהים כמעט כמו זה שאיש שלוש חוזר בשנה הבאה. אני, ההורים שלי חשבו של גיטרה ופסנתר זה קצת שגרתי מדי, אז בואו נשלח ילד. יאיר, אתה צריך להסביר לכולנו איך מנגנים על טרומבון. אז בריטון, דבר שהוא יפה, אני חייב. איזה אינטרטקסטואליות. זה מדהים פשוט. הבן אדם הראשון שסוף סוף השתמש בזה בצורה. בהיסטוריה, הנה זה קרה, אפשר להגיד. יש. אז ידעתי לנגן על בריטון, ואז השתדרגתי לטרומבון, שם בכיתה זין. רגע, מה, בריטון? בריטון, כן, זה כמו טובה, רק שהרבה יותר קטנה. וואי, הייתי בטוח שזה פשוט קול וזהו. לא ידעתי שזה שם של כלי. לא, יש כזה כלי מאוד, האמת שמאוד קליל יחסית לטרומבון, כמו החלה בין טובה לחצוצרה כזה, ואז טרומבון. וכן, קצת מחזיר לי PTSD משם. אז מה שעמדתי להגיד זה המוזיקה שיש בטרומבון צ'אמפ זה באופן גורף לא מוזיקה שנכתבה לטרומבון, וזה תורם לכמה מגוחך זה נשמע. אוקיי. וזה, אז כל המשחק, המכניקה הבסיסית שלו היא סופר מגוחכת, והמשחק עצמו ממש leans into it. אני אשים לינק לטריילר בשואו נוטס, ותראו את הטריילר לפחות, כי זה היסטרי. יש שם מכניקה של קארד קולקטינג, ויש איזה משהו, קטע מוזר עם בבונים, צריך יותר משחקים כאלה, משחקי פרודיה, לא יודע איך לקרוא לזה, כאילו אשכרה. כן, זה משחק שהוא כאילו מטופש לחלוטין ומאוד מודע לזה, מאוד כאילו סופר מומלץ, הוא משחק היסטרי. אני כן אגיד, הוא ממצא את עצמו לפני שהוא נגמר. הוא משחק שהוא מים כזה, לא? הוא משחק שהוא מים והוא נמשך מעבר לכמה שהוא היה צריך. חבל. אבל שלוש שעות שכן שיחקתי בו, היה מצחיק, היה לגמרי שווה את זה. פשוט מאוד מומלץ, תראו לפחות את הטריילר, זה משחק הזוי, בקטע ממש טוב. אני פשוט כאילו ראיתי את הטריילר, ואז הרגשתי שקיבלתי את החוויה של המשחק. כן, זה היה... לא, לשחק בו זה רמה אחת מעבר לזה. אוקיי, טוב. אולי ננסם, אני, כידוע אני אוהב את רוק בנד וכאלה, אבל אני מקבל את התחושה שהמשחק הזה לא בדיוק מגרד את אותו איץ', אז כאילו... לא בדיוק. כן, אז נראה, אולי, הוא לא בגיימפס.
לא. אוקיי. מאוד חבל. אולי יגיע מתישהו, כמו כל משחק בהיסטוריה. ומה זאת משחקים שהם כן בגיימפס? זהו, אני סיימתי. אה, אוקיי. אז דקל. זה סגווי מוזר. אני, אוקיי, אני דקי, אני פשוט שוב מסתכל על ה... אני מסתכל על הליינאפ, ואני, את השם של המשחק שאתה הולך לדבר עליו, אני מכיר, כי גיימפס יצא לי לשחק בו. וכאילו, וטכנית התקנתי אותו, אבל עוד לא עשיתי את זה. אז אני מחכה שתספר לי דקי, למה... כן, אני דואה על איזה אחד אתה מדבר, כי אני לא... למה יהיו סאקט פארקינג? הוא בגיימפס? הוא בגיימפס? כן! נכון? איזה כיף זה. מה? טוב, שנייה אני מוריד. על יהיו סאקט פארקינג, שמעתי הראשונה, הכרת אותו לראשונה ב-EGX של שנה שעברה. יצא לי לשחק בדמו שלו, איזה כמה שלבים, ואולי כמו שלמדתם מהתגובה של יאיר, הוא משחק נורא מקסים. הוא מאוד חמוד, קודם כל. כל הווייב שלו זה להיות חמוד. בבסיס שלו, הוא סוג של משחק פאזלים סלש סקיל. אתם משחקים, אתם נוהגים בתוך אוטו, והמטרה שלכם היא להצליח לחנות את האוטו הזה. ולכאורה, זה הכל, זה מאוד, מאוד פשוט, אבל הבעיה היא you suck at parking. אתם, כאנשים באופן כללי, you guys just suck at parking, כי אם לא הייתם suck at parking, אתם הייתם נדרים במשחק הזה. יש כמה דברים שמונעים מכם לחנות כמו שצריך. הראשון הוא שאין לאוטו שלכם רוורס, ובנוסף... כן, זה יפריע. כן, בדיוק. בנוסף, ברגע שאתם עוצרים, עצרתם, אתם לא יכולים להמשיך. כלומר, יש לכם בגדול ניסיון אחד להגיע לחנייה, ולנסות, אתם יודעים, לנסות לעצור עליה בדיוק במקום הנכון, בדיוק בתוך הריבוע. מעבר לזה, גם יש לכם הגבלת דלק די משמעותית. אז אתם לא יכולים לקחת את הזמן וככה ולנסוע לאט ולוודא שהכל שתגיעו, כי אתם פשוט לא תגיעו לחנייה אף פעם. אז בכמה שלבים הראשונים, בגדול זה, יש לכם כמה חנויות שמפוזרות בשלב, והמטרה שלכם היא פשוט להגיע לכל אחת מהן. עם הזמן, המשחק מרים עליכם כמובן יותר ויותר קשיים. כמובן. יש שלבים שהם כולם על קרח, כן? אז הרבה יותר קשה לשלוט על האוטו. יש שלבים שמשטרה רודפת אחריכם, ברגע שהיא נוגעת בכם, זהו, you're busted. יש שלבים שיש שערים שנפתחים ונסגרים, יש קרני לייזר שמנסות לפגוע בכם, פיירבולס וכאלה, וכמובן, כן, זה ממשיך הלאה והלאה. זה בייסיקלי אוברקוקט רק עם חנייה במקום בישול. אוקיי, אוקיי, אבל הרבה יותר סולו. כן, לשמחתי, לא הייתי צריך לדבר עם אף אחד בשביל להחליט איך נחנה, כי אחרת זה היה... כן, מבחינת הווייב. כן, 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 בדיוק. כן, הוא לא נראה מציאותי בשום קנה מידה. אז משחק של הרבה מאוד חזרות, הרבה מאוד ניסיונות שוב ושוב להגיע לחנייה. בכל שלב יש בין 2 לנגיד 5 חניות שונות, ויש לכם נגיד משהו כמו 2 דקות בגדול בשביל לעשות את זה. אם לא הצלחתם ב-2 דקות, אתם צריכים להתחיל מ-0. ותמיד בכל שלב יש לכם את הסיום הסטנדרטי של השלב, אבל אתם יכולים לקבל מדליה אם הצלחתם להגיע לכל חנייה first try. כלומר, יש לכם 3 חניות, עשיתם 3, עם 3 מכוניות הצלחתם להגיע עם כל אחת לחנייה, וזה כמו, אם יש לכם מספיק מדליות, אז זה פותח לכם שלבים חדשים של extra difficulty וכאלה, וזה כמובן מביא איתו את לופ המשחק המוכר של לנסות שוב ושוב ושוב, לנסות שעה שלמה של לשחק המשחק רק בשביל להגיע למצב שבו הצלחתי לחנות בדיוק בניסיון אחד את כל אחת המכוניות שלי. עד כמה שאני ראיתי, that's pretty much it. אני חושב שאפשר להגיע עד ל-300 ומשהו חניות שונות, זה אומר בסביבות 100 שלבים בגדול. כן, אז זהו, אז זה משחק שכן, שיכול ככה להישאר איתכם לתקופה. ככל הנראה, אתם תסיימו איתו לפני שהוא יסיים, לפני שהוא יסתיים. קצת כמו טרומבון צ'אמפ, זה. אבל נכון לעכשיו, אני נהנה ממנו, הוא לגמרי משחק לסיום יום כזה, רוצים, אתה רוצה פשוט לבלות כמה דקות לשבור את עצמך את ה... אתה כאילו, אתה מסיים את היום שלך ואתה צריך לחנות אותו בבית. בדיוק אתה חונה, נכון, נכון. זהו, יאיר מהזינות, אני לא יודע אם אתה עדיין כאן, שפשוט הלכת לשחק בו,
אבל מה זה, משהו שאתה רוצה. אני בוהה בו במסך. אוקיי, בטעינה. זהו, that was you suck at parking. Which I am. I am suck? I do suck. You are suck at parking. You are suck at parking. You are suck. I'm at the moment I'm sucking. I'm sucking at parking as we speak. טוב, אז אני? כן. פיין. כן. אז אתה? מה אתם יודעים? שיחקתי בדברים, שיחקתי בעיקר כרגיל ב-Into the Breach, אבל חוץ מזה, מתוך ניסיון לשחק, כן. תשמעו, אני מנסה להשיג 100% ב-Hard Advanced Edition, זה קשה. אבל חוץ מזה, אני, בגלל שמי שבטוויטר דיבר על זה, אז התעניינתי ב-The Last Campfire. זה משחק שגם ידוע בתור המשחק השני שהוציאו Hello Games, חוץ מ-No Man's Sky. זה מה שזה... שאגב זה שקר, הם הוציאו עוד משחקים לפני No Man's Sky, אבל כידוע ההיסטוריה של העולם כולו כאילו נמחקה ברגע שיצא No Man's Sky וכל מה ש... החיים שלפני והחיים שאחרי. כן, אז בעולם שאחרי זה המשחק שלא גיימס הוציאו, הוא מאוד מאוד לא No Man's Sky, הוא משחק קטן, מאוד מאוד אינדי, מאוד אינדי, אתם מסתכלים עליו וכזה חושבים, אוי איזה משחק אינדי זה. אוי כמה אינדי אתה. הוא מאוד חסר יומרות. וואו, זה ממש כאילו 180 מעלות מ-No Man's Sky. כן. בסקופ מאוד קטן וסגור, ובגדול העלילה שלו מסופרת על ידי מישהו שנשמע כמו ילד בן 8, ואגב, הוא ה-voice acting היחיד במשחק, הוא כאילו כל הדמויות במשחק מדובבות על ידו, מה שקצת, אני חייב להודות, חמוד, אבל גם טיפה מאוס. אני לא יודע, לא החלטתי כל כך מה דעתי על זה. עוסקת באיזשהו יצור, יומנויד, לא באמת רואים איך הוא נראה, שהולך לאיבוד בסוג של ממלכה מיסטית כזאת, זה מאוד לא סגור, מאוד לא סגור מה בדיוק הולך שם, בניסיונו למצוא את הדרך החוצה, עוזר לכל מיני אמברס, נקרא עם היצורים האלה, שסוג של הלכו לאיבוד בתוך הממלכה הזאת. חלק מהם שקעו בייאוש ובדיכאון, ואתם צריכים לעזור להם להוציא אותם מזה. הצורה שבה אתם עושים את זה, זה על ידי כאילו פאזל של הזזת בלוקים ממקום למקום. סוקובן? The usual. כן. לא בדיוק סוקובן, כי יש הרבה מאוד מכניקות, ולפעמים זה לא באמת בנוגע להזזת הבלוקים, לפעמים אתם צריכים לעשות דברים אחרים, שכאילו, שמשתמשים באותו מכניקה ואותו ויופוינט, אבל קצת... בפועל אתם לא תזיזו אף בלוק, בפועל אתם תעשו דברים טיפה אחרים. הוא מאוד... אין לי מילים כל כך לתאר אותו מעבר לחמוד. הוא חמוד. הוא חמוד. זה כאילו גם מה שאמרתי לך, שראיתי שאתה משחק בו, זה אמרתי, איזה משחק חמוד זה. הוא לא משחק פאזלים מדהים. העלילה שלו לא מפילה אותי מהרגליים. אני לא... אין לי איזה דחף לפתור בו את הכל. אבל מצד שני אני חוזר אליו שוב ושוב. ואני רוצה לסיים אותו. והוא חמוד לי. אני נהנה ממנו. זה לא... אוקיי. זאת לא המלצה חזקה וחמה על המשחק, אבל זה גם לא דיס-המלצה חזקה, זה גם לא דיס-המלצה חזקה על המשחק. בסופו של דבר, הוא עולה משהו כמו 50 שקל, אני חושב, אם לא כרגע, אז לא יודע, במבצעים... בסייל הבא, כן, אני קניתי אותו ב$4.5 כשהוא היה בסייל, וזה בא... רוב הסיילים הוא סביב המחיר הזה של סביב $5, אני חושב שהוא ל$20 כשהוא מלא. זהו, כאילו, זהו נכון, אני קניתו לא 50 שקל, קניתו בזה משהו כמו 20, האמת כן, במקרה אני מסתכל כרגע בספשייל פרומושן שיגמר עוד שבועיים, אז יש לכם זמן גם אחרי שאתם שומעים את הפרק ללכת, ואפשר לקנות אותו ב-16 שקל, אז כאילו, זה מתחבר אלי כמה מוזר להגיד על משחק של הלו גיימס שהוא חסר יומרות, כאילו, הוא משחק קטן וזול ושקטן, ואין שום דבר מיוחד להגיד עליו או מאוד חיובי או מאוד שלי, זה פשוט כאילו זה כל כך לא המשחק האחר שלהם, זה מדהים. כאילו אם הם לא היו עושים את זה והיו ממשיכים אחרי ג'ו דנג'ר, נכון? זה היה המשחקים שלהם, נכון? אז אוקיי, הם עושים משהו טיפה יותר פחות בצועצה, נקרא זה ככה. רגע, ג'ו דנג'ר זה זה עם ה... זה שאתה רוכב על טרייק או משהו ועושה פעלולים? כן, פעלולים, נסה להשיג כמה שיותר כוכבים. כן, אוקיי. זה טוב, לגמרי משחק מובייל. ראוי להגיד, אם כבר כאילו אנחנו מדברים על הלוגים, לא אמרתי את זה בחדשות כי זה לא, לא יודע אם באמת זה נחשב חדשות, אבל כן, שווה טיפה להזכיר את זה. המשחק האחר של הלוגים, No Man's Sky, קיבל את אפדייט גרסה, את אפדייט 4.0,
בשבוע האחרון, שאתם שומעים את זה כבר קצת יותר משבוע, לכבוד זה שהוא יוצא לסוויץ', אז הוא קיבל גם עדכון מאוד מאוד גדול שגם יצא לפיסי, שאמור לעשות כל מיני דברים, כמו להעלות את האינבנטורי ולהפוך את המשחק ליותר נגיש, וכל מיני, לשפר בו כל מיני דברים. אני מציין את זה כי כדוע No Man's Sky זה סוג של סינדרלה סטורי כזה, המשחק שכולם שנו ועכשיו כולם אוהבים אותו, אבל הגרף שלו, של ה-recent reviews בסטים, זה דבר מדהים. זה כאילו, מסתכלים על השבועיים האחרונים, זה חיובי, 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 כאילו 50 ביקורות חיוביות, 50 ביקורות חיוביות, 40 ביקורות חיוביות, 30 ביקורות חיוביות, 50 ביקורות חיוביות, ואז 150 ביקורות שליליות ביום שהוצא עדכון 4.0. למה? למה? כי בדרך של לפשט את המשחק ולהפוך כל מיני מנגנונים בו לטיפה יותר ברורים ויותר כלילים לשחקנים חדשים, הם עשו כל מיני שינויים בעץ טכנולוגיות סלש אפגרדס של המשחק, ולשחקנים שכבר משחקים הרבה זמן במשחק, הפכו חלק מהטכנולוגיות שבחיות שלהם לחסרות ערך. ודברים שהם עשו גריינינג הרבה מאוד זמן עבורם, התגלו כלא שווים שום דבר אחרי העדכון. אז שוב... גיימרים מגיבים כמו שגיימרים מגיבים, אני לא יודע, יכול להיות שזה מאוד מעצבן, כאילו אני הסייב ששמתי עליו 150 שעות ב-No Man's Sky כדי שנגיד את כמה הדבר הזה מעצבן, אבל יש אנשים שיש להם דברים כאלה. זה כאילו מיותר כי כבר לא צריך את זה, או מיותר כי זה שבר משהו ועכשיו הם צריכים לעשות את זה מחדש? זה שבר משהו ועכשיו הם צריכים לעשות את זה מחדש, כאילו הייתה להם חיילית מאוד חזקה ועכשיו החיילית שלהם היא לא חזקה. זה היה נשמע בהתחלה כאילו הם היו צריכים לעשות גריינינג של 100 שעות בשביל להשיג משהו ועכשיו לכולם יש את זה. אז זה לא, אז זה גם חצי. אוקיי, שבר משהו, שאני צריך לעצור מחש, אוקיי. קצת יותר מובן הכעס, כן. כן, אז יהיה מעניין לראות על הסיפור הזה התפתח בשבועות הקרובים, כי זה מאוד יפה איך שכאילו, חבל, הרבה מהביקורות הם כזה, אבל אני כבר הייתי בעדכם, למה אתם הייתם חייבים להרוס את זה? כן. אז נראה, זהו. אז אמרנו שדקל לא רוצה לדבר על אקסואן. זהו, חדשות, או שיאיר אתה רוצה לדבר על... כאילו יש שבעה משחקים שיאיר גם רוצה לדבר. יש לי 18 משחקים שצריך סתם. לא, הרבה זמן לא הייתי פה, כי הרבה זמן הייתי חסר דירה, ונע ונד, וקונסולות שלו היו מופסנות, אבל הסוויץ' היא ניידת, אז נתחיל עם הטוב. שיחקתי את אולי וולי וולד, שחיכיתי שהוא יצא לסייל, והיה איזה סייל נחמד עליו. הוא מגניב, הוא כמו השתיים הראשונים, באופן מפתיע, אולי וולד 3, לא יודע למה אני קורא, זה פשוט אולי, אולי, אולי. כי אף אחד לא קורא למשחקים עם מספרים בעמנו, זה לא, כאילו, זה לא קורה יותר, זהו. אולי בשלישית, הם שינו את הסטייל שלו, המשחקים הראשונים היו יותר כזה, מעין פיקסל ארט כזה, זה משחק סקייטבורד דו-מימד, למי שלא מכיר, והם שינו את זה לסטייל יותר, מזכיר את אדוונצ'ר טיים קצת, אני חושב שזה הסוציאציה הראשונה שזה נתן לי. מעניין, אוקיי. קצת, כן. הקודמין זה תמיד היה, אתה הולך משמאל לימין, יש לך קו סיום, ואתה עושה גריינינג על מעקים וקפיצות וכל מיני טריקים באוויר והכל. פה הם קצת שינו את זה, אתה לא הולך רק משמאל לימין, אתה לפעמים גם הולך מימין לשמאל. לא, זה פותח להם את הנתיבים שאתה יכול להשתמש בהם. המשחק השני, אני חושב שהם הוסיפו נתיבים יותר מסוכנים, נקרא לזה ככה, שדורשים הרבה יותר ממה שהנתיבים הרגילים דורשים. ופה הם... משחקים עם עומק של המשחק בשביל לפתוח הרבה יותר נתיבים. לכל משחק יש, בכל שלב יש לפחות הייתי אומר 5 נתיבים, וחלקם אתה אפילו לא קולט שהם נתיב עד שאתה לא מבין ש וואלה אני יכול לעשות את זה פה, ואתה חוזר לשלבים קודמים. אז יש לך את הליין נקרא לזה ברירת מחדל שהוא מאוד צ'יל, כאילו מאוד קל לסיים את המשחק הזה, לכל שלב להגיע לסוף שלו, לא בהכרח לעשות את האתגרים שיש בשלבים, לא בהכרח את הניקוד הכי טוב, אבל פשוט לסיים אותו ולראות את כל השלבים, שזה משהו שאני חושב שמשחקים כאלה, וגם המשחקים הקודמים שלהם קצת פחות מצליחים לעשות, נגיד טריילס, אני אף פעם לא ראיתי את השלבים האחרונים של טריילס, כי אני בחיים לא מצליח להגיע לרמה כזאת של, אני לא מצליח להגיע להם, בשלב כל שם אני נתקע ונוטש, אז תמיד אפשר לסיים את זה, ואז מגיע אתגר אמיתי של את הרשימה של אתגרים, שאומרים, תן 3 שקיפים לדמות מסוימת, אתה אומר, שנייה, איך אני עושה את זה, איפה אני קופץ על החלון ודברים כאלה שלא ידעתי שאני יכול לעשות את זה. זה משחק מאוד מאוד טוב, הוא עובד, אני חושב, מאוד טוב גם על הסוויץ'. הבאסה היחידה שלי שם, שהזמני טעינה שם, הם בתחילת כל שלב הם מאוד ארוכים, ובסוף כל שלב, וקרה לי פעם שבאתי להתחיל את השלב, ותראות לחצי על B במקום A, וזה פשוט הוציא אותי חזרה למפת עולם. אז זה עוד איזה חצי דקה של טעינה ועוד חצי דקה של טעינה חזרה למשלב, שזה בסה. בשלבים עצמם הטעינה, אם אתה עושה ריסטארט, זה שנייה, כאילו שנייה אתה מתחיל. אני מניח שעל ה... אני רוצה לקוות שעל המחשב, אקסבוקס, פלייסטיישן, זה עובד טיפה יותר טוב. אבל זה מה שהיה לי.
אז סך הכל זה משחק מאוד טוב, אני חושב שמשחק 2, כאילו אולי אולי 2, אז קראתי לו קרק דיגיטלי, ואני חושב שבגלל שהוא צ'יל, אז הוא קצת פחות, פחות דורש ממני כל מה שנייה, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כי פשוט יכלתי לסיים שלבים הרבה יותר בקלות, אבל עדיין מאוד מאוד טוב. המשחק שפחות טוב, ואני אצבן את ארז שאני אומר את זה, זה זינובלייד קרוניקלס 3, שהוא שכנע אותי לקנות את זה. אמרתי לו, טוב, אני צריך איזה משחק, מה זה? הוא אומר לי, טוב, זינובלייד, סמוך עליי, זה משחק טוב, אני אוהב אותו. הוא טועה, ארז טועה, זה משחק לא טוב, זה משחק רע, זה משחק... הוא גם לא אוהב את המשחק הזה. הוא אוהב אותו, כאילו, לא יודע למה. לא, הוא טועה. אני אומר לו, תקשיב, זה משחק מאפן, זה משחק גרוע, זה משחק גרוע. הוא אומר לי, נכון, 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 אבל אני אוהב אותו. באמת, אני לא מבין, בן אדם חזוי. הוא משחק... לא הייתי מקליט הפודקאסט. הוא חפר עליו קצת, אז אני לא... בטח שלא הייתי מקליט עליו פודקאסט. יותר מדי. הוא סינגל פלייר MMO, כל המערכת קרב שלו זה לחכות למדים, לטיימרים, לרדת למטה בזמן שאתה לוחץ. כאילו, הדמות נלחמת בעצמה, כאילו, ליטרלי אפילו אין לתת את המכה הבסיסית שאתה תרגיש שאתה עושה משהו, כמו נגיד בפיינל פנטזי או משהו כזה, ברימק הכוונה. וככל שהתקדמתי, הבנתי שהבעיה הכי גדולה שלי עם זינובלייד קרוניקלס 3, זה Tales of Arise, שעושה כל מה שהמשחק הזה מתיימר לעשות, רק בצורה הרבה יותר טובה. דמויות יותר טובות, כתיבה יותר טובה, אקשן הרבה יותר טוב, נראה הרבה יותר טוב. כאילו, שחקו Tales of Arise, כאילו, אין סיבה לשחק את המשחק הזה, אלא אם כן, זה רק סוויץ' ואתם חייבים את ה-JRPG. או שאתם ארז. וואו, אני אפילו לא אהבתי את Tales of Arise. אז בכלל, כאילו, המערכת קרב מתישה, המשחק הזה מתיש אותך, ויש הרבה מערכות, ומדי פעם זה נהיה מגניב, שאחרי 25 שעות שאתה מקבל חצי מהיכולות שלך, אז תמיד יהיה לך מה לעשות לכאורה. אבל זה עדיין... הסיפור מתיש, המערכת, אני יודע לאן המקום, הסיפור הולך ולא הגעתי לשליש ממנו. כאילו, אין לי ספק, אני לא... אני כן אגיד, גם אם מישהו רוצה סוויץ', כי יש לו רק סוויץ' וחייב לשחק ב-JRPG, אז יש כאילו בחודש האחרון יצאו איזה 7 חדשים. כן, הוא כאילו, הוא אופן וורד יחסית, הוא מאוד גדול, הוא מאוד כאילו טריפל איי, ויוצאים כל מיני כאלה אחרים, אבל... היה לי הרגישה שאני לא אוהב את זה, וניסו לשכנע אותי, והוא פשוט לא, הוא לא, הוא לא. הוא מתיש, הוא משחק שלא מכבד את הזמן של השחקן. זה כאילו מה ש... וזה מפריע לי, כאילו, זה לא... אז שמתי אותו בצד, ואי פעם שאני אעבור דירה שהוא, אולי אני אחזור אליו. אבל כשכן חזרתי... לפני שאני אעבור לאקסבוקס, שהתאחדתי איתו חזרה בימים האחרונים, היה עוד משחק לסוויץ' שנראה, שדווקא כן חמוד, זה Four Tales. זה משחק שעל פניו נראה כמו רוגלייק דק בילדינג גיים כזה. זה שהם לא החליפו במילה פורטלס את הפור בארבע, כאילו, זה... אני זוקף את זה כל כך נגדם. פשוט די בושה, כאילו. כן, זה משחק... אבל זה המשחק זומבים. לא, לא, Left 4 Dead, Back 4 Blood, לא, זה ה... Left 4 Tales, כאילו. לא בסדר. כן. אז זה משחק... תכף זה משחק הרפתקה עם קלפים. כמו, אתם זוכרים את Hands of Fate? עכשיו שקוראים במשחק הזה? שזה כזה לוח שפותח פעד... Hands of Fate. Hands of Fate. Hands of Fate. אוקיי, אבל צריכים לצאות Hands of, ואז 8 בסוף. Never mind. סליחה, סליחה. נעבור הלאה, לא צריך. Hands of Fate on the Furious. אז זה משחק... כאילו, אתה משתמש בקלפים, אבל... בשביל משחק איזשהו משחק... עלילתי, נרטיבי להתקדם, כאילו, זה לא בהכרח... כלומר, יש את הקרבות שהם סטייל Hearthstone וכל המשחק הקלפים שקיימים. אבל זה ממש לא סטלי, זה ספייר או מונסטר, טריין או משחק כזה, זה... אתה משחק שתי דמויות, כאילו, שתי גנבים שהם כאילו חיות שעברו איזושהי האנשה, ויש לך לכל אחד מהם את הקלפים של היכולות שלהם, וגם קלפי ריסורסס, שאתה יכול לקנות איתם דברים, תניח קלף של אוכל על קבצן, אז כאילו אתה מביא לו את האוכל והוא ייתן לך אינפורמציה, שגם משתמשת, שיש איזשהו ייצוג של קלף... זה אגב עובד גם במציאות. כן, זה כאילו, זה משחק שאני יכול לדמיין אותו, שמישהו פשוט לקנות את החוויות ולסדר אותו על השולחן ולהתקדם איתו. ויש דיבוב שהוא נחמד, כבר אין כמעט אנימציה, כי כל אנימציה זה פשוט הקלפים שאתה מניח, כאילו, מישהו ייקח את החוויה הקלפים רגילה, והנסיך יהיה באמת נסיך, והוא יצחק איזשהו דמות של נסיך, ומישהו ידובב אותו כנסיך ומלכה וכל הדברים האלה. הוא חמוד, זה משהו ששונה, אני חושב, כשחושב על איזשהו דק בילדינג, כי אתה מקבל עוד קלפים, אבל זה... זה משחק הרפתקה, כמו שבמשחק הראשון שקופץ לי, זה סיימון הסורסר, שאתה משתמש באיזשהו אובייקט, ואתה יכול להשתמש ב-use, inspect, כל הפעלים שאתה יכול להשתמש, אז גם פה, אם יש לך קלף נגיד, לוקאסארס כזה, איזשהו סקיל של
נגיד פיק פוקט, אז אם תשתמש בזה על דמות מסוימת, יהיה לך תוצאה אחרת, תשתמש בזה על דמות אחרת, או על לוקיישן, על כף שהוא בכלל מקום, אז אתה תשיג משהו אחר, או כל מיני כאלה. ולא כל אויב אתה נלחם נגדו, כלומר אתה משתמש בקלפים של לנסות אולי כאילו לנטרל את זה בלי שזה יהיה ממש קרב, זה... יש כל מיני מכניקות וזה נחמד, כאילו זה עובד, זה שונה וזה זה מגלים. אז זה גם אני חושב נמצא בכל מקום, אני אשחק את זה על הסוויץ', אבל עכשיו שהתאחלתי עם הטלוויזיה שלי והאקסבוקס שלי, הפלייסטיישן עדיין מושאל, אז חזרתי לגיימפס, כמו שאמרנו מקודם. זה אגב, פורטיילס יצא רק לסוויץ' ווינדוס. אוקיי, אז הוא עובד... סוויץ' ווינדוס. הוא עובד טוב על הסוויץ', אני לא יודע, הוא עובד על המחשב. אני מניח שהמחשב יעבוד יותר קל עם מחבר ומקלט, אבל גם על הקונטרולר הוא עובד טוב. אז הספקתי לשחק בשתי משחקים על האקסבוקס, נגיד בקצרה, אחד זה מון סקארס, שזה... מה עם דארק סולס היה מטרוידבניה, שיחד... דארק סולס, יש שיתנו שדארק סולס הוא כבר מטרוידבניה. כן, כאילו 2D, אוקיי, 2D דארק סולס, זה סולט אנד סנקצ'רי פיקסל ארט. החוויה שלי איתו, התקנתי אותו, שיחקתי בו חצי שעה, התעצבנתי עליו, כי אני לא אוהב את המשחקים האלה, שאתה מת אחרי שניות, והמשחק מרגיש לא פייר, כאילו שהאויבים ואתם משחקים בשתי סטים שונים של חוקים, מה שאני חושב שבדארק סולס זה כן עובד יותר טוב, כלומר אותם חוקים שתקפים לך... כן, דארק סולס מאוד טוב בזה ספציפית. כן, ואני במיוחד אהבתי נגיד את בלאדבורן וסקירו, שזה בכלל הרגיש לי, שאתה יכול להתקדם הרבה יותר מהר לגמרי אותם חוקים. אז שיחקתי חצי שעה, התעצבנתי, מחקתי אותו, הורדתי אותו שוב למחרת, כי אמרתי, אוקיי, אבל היה פה משהו, כי מרבתי את העיצוב שלו והאקשן, והוא מרגיש טוב כשאתה שולט ומשתמש ביכולות שלך. התקדמתי בו עוד איזה כמה שעות, עברתי את הבוס הראשון, הגעתי לבוס השני, התעצבנתי עליו שוב, מחקתי אותו. זהו, זה מבין החוויה שלי איתו. אני פשוט לא אוהב את המשחקים האלה. זה מרגיש לי לא פייר. לא פייר שאויב קטנצ'יק בגלל ש... לא הספקתי לעשות את הפרי בזמן הנכון, הוריד לי 3/4 חיים, גם שעתה נחלתי לתוך המשחק. אין לי זמן ללמוד אויבים. זה כאילו, זה תמות ואז אתה תבין פעם באה, וזה לא כאילו... אין סיכוי, זה פשוט לא פייר. אני אגיד ממש בקצרה שניסיתי אותו בסטים נקסט פסט ופשוט נתקעתי. באיזשהו אחרי איזה חצי שעה, שעה המשחק, פשוט לא הצלחתי להבין איך להמשיך, אז הפסקתי. כן. המפה שם לא ממש עוזרת להבין לאן אתה הולך, ואני גיליתי בהתחלה שבשביל להתקדם בכלל איפה שיש אזור שלא הבנתי איך מתקדמים, ואז גיליתי שזה נקיק ששם התחבא הבוס הראשון שעד שלא עברתי אותו, הגשר לא נפתח לי, ואף אחד לא אמר לי, פשוט לך תסתובב, תחפש, והמפה לא ממש עוזרת. אז תודה לאל על גוגל. והמשחק השני, האחרון שאני אדבר עליו עכשיו גם בגיים פאס, זה Midnight Fight Express, שהוא משחק מאוד מטומטם, ומאוד כיפי. הוא קצת מחוספס, הוא לא מגיב טוב כמו שהייתי רוצה, לפעמים אני עושה. הוא משחק אקשן כזה, תודי, מה עם המערכת קרב של בטמן הייתה ביטם אפ כזה, אבל רק זה. שלבים קצרים של יכולים לקחת גם 2 דקות, וככל שאתה מתקדם השלבים אתה פותח עוד, בכל סוף שלב אתה מקבל עוד נקודת יכולת, ואתה יכול לפתוח, אתה מקבל עוד יכולות של גרפל, של נשקים, של... של חבל כזה כמו סטייל סקורפיון כזה, והמשחק מאוד מודע לעצמו, כאילו שהוא מנסה לשבור את הקיר הרביעי כמה פעמים, והאקשן פה מאוד כיפי, לפעמים מתתי ולא הבנתי למה, לפעמים ניצחתי ולא הבנתי למה, עשיתי את אותו דבר כאילו כמה פעמים, ופשוט בפעם החמישית זה עבד לי, ואני לא יודע למה. הוא מאוד טוב בצ'ק פוינט, הוא משחק של לרדוף אחרי ניקוד, כאילו כמה מגוון אתה מצליח להרוג את האויבים, כמה מהר אתה מצליח, גם פה יש איזשהו אתגרים. הוא חמוד, הוא כאילו משחק של... טוב, יאללה, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. השם כל הוא חמוד, כי הוא מאוד אלים. כאילו, הוא מאוד אלים, כן, הוא לא חמוד מבחינת ארנבים ודובים, למרות שיש שם ארנבים ודובים, איפשהו. אוקיי. יש שלבים שפחות עובדים, הוא מנסה לגוון כל הזמן, בגלל שהשלבים קצרים הוא מרשה לעצמו לנסות לפעמים לשנות אותם מבחינת האויבים, מבחינת איך שהשלב בנוי, ולא כולם עובדים בצורה טובה, כשאני... משחק זורק עליך הרבה אויבים שמשתמשים באקדחים, זה נהיה פחות כיף. זה לא רק אויב אחד עם נשק שאתה צריך כאילו לתעדף אותו, כי אתה מת יחסית מהר במשחק הזה. אויבים מסוימים שפחות כיף לי לחיים נגדם, אבל מתוך 40 שלבים של המשחק, אני חושב ש-30 פלוס הם טובים וכיפים. הסיפור מטומטם לחלוטין. למזל אפשר לדלג על הרוב. אבל אשכרה יש סיפור, כבר יש... יותר ממה שחשבתי שיהיה, יותר ממה שרציתי שיהיה, אבל הם באמת השקיעו בו, נקרא זה ככה. אבל הוא כיף וטוב, וגם פה הוא בגיימפס, אז אין סיבה שלו.
זהו לבינתיים, אני משלים קצת חסכים מהחודשיים האחרונים. כן, חשוב. אז פעם בא נדבר על You Suck at Parking, שוב. נדר. אני בטח אנסה אותו גם עד אז. זהו, זהו. Good stuff. טוב. טוב, נעשה איזה בליץ חדשות לסיום. סבבה. כן. אוקיי, אני ממש בקצרה אעבור על הדברים המעניינים יותר. קודם כל, היה הרבה דברים בנינטנדו דירקט. יש פיקמין חדש שעובדים עליו, פיקמין 4, פייר אמבלם חדש שנקרא אינגייג', שיתוף עם נוקיה. אופן טראבלר חדש. זה היה בחמטום, סליחה. כן. בסדר, זה גם שם מטומטם, סליחה מנינטנדו. אוהו, אתה רוצה שם מטומטם, הסטודיו שהביא לנו את אוקטופאת טראבלר וטריינגל סטרטג'י, המשחק הבא שלהם נקרא Various Day Life. לא, Project Various Day Life? לא, לא, הם כבר ויתרו על הקטע הזה של להעמיד פנים שזה שם זמני. Various Day Life פשוט נשמע כמו פרודיה על The Sims. אני לא יודע, ככה הם קוראים לו, מה אני אגיד. זלדה החדש, לעומת זאת, ההמשך של Breath of the Wild, נקרא Tears of the Kingdom, מה שמסביר למה הם לא שידרו את הדירקט באנגליה, באותו יום שזה קרה, כי זה היה בדיוק איזה יומיים אחרי שהמלכה מתה. והדבר האחרון שהיה, עוד דבר שהיה בנינטנדו דירקט, זה חמישה משחקים שונים של פארמינג, היה הרווסטלה, היה פיי פארם, היה משהו, סטוריז, משהו, היו איזה חמישה משחקים שונים, וכזה עוד, עוד ועוד ועוד חוות בכל מקום. אני לא יודע... פארמינג זה... אני יודע למה שזה לא יעבוד, זאת 80. פארמינג סימולייטר? או יותר בכיוון של... לא, יותר אנימל קרוסינג, סטארדיו ואלי כזה. הסיבה שכל המשחקים האלה יוצאים עכשיו, זה שזה בדיוק אחרי ההצלחה הגדולה של... של Animal Crossing, New Horizons, פלוס כמה זמן לוקח לפתח משחק. אז כן, it's that time, אני מניח. עוד משהו אחד של נינטנדו שלא הגיע מהדירקט הזה, אלא קצת אחרי, זה הטריילר, זה ממש היה אתמול ביחס לזמן ההקלטה, זה הטריילר לסרט החדש של סופר מריו, שהוא לא מעניין בפני עצמו לדעתי, זה לא טריילר מעניין או טוב, אבל... למי שתהה איך הולך להישמע הקול של קריס פרט בתור מריו, שהוא אמר שזה משהו מטורף שwill blow everyone's mind. Unlike anything you've ever seen. כן. וואו. הוא אמר את זה, כן, כן, הוא אמר את זה, ואנשים אמרו, מה באמת? Unlike everything you've ever seen in the Mario universe או משהו כזה. זה נכון. כן, זה נכון, כן. אז למי שתהה, זה הקול של קריס פרט. כן. זה הכל שלו בכל הסרטים שהוא אי פעם עושה בכל מקום. כאילו יש לו דמות אחת של לשחק, שהוא משחק. זה פשוט, זה הכל של קריס פרט. זהו, הטריילר, זה בעיקר טריילר לבאוזר. זה טריילר חמוד. אפרופו, אם לא היית אומרת שזה ג'ק בלק, לא הייתי מזה שזה ג'ק בלק. כולם שם עושים קול שונה. חוץ מקריס פרט. חוץ, כן, כן. אני חושב שבאוזר, באוזר בהחלט עובד. עובד. אני מאמין, כי ג'ק בלק הוא שחקן, הוא יותר שחקן מקריס פרט. תכלס, קריס פרט בעיקר משחק את קריס פרט. כן. יש את קיגן מייקל קי, טוד, שזה מבחינתי ההיילייט. כמה, שלוש שניות שלו שם, זה היה. נהדר. שנדבר על העיצוב המחודש של מריו, ש... שנראה כמו מריו, איזה כאילו... לא, זה שהאינטרנט מתלונן לזה שאינו תחת. כאילו זה כן, זה משהו שקרה. אבל אני אגיד, בגדול, הטריילר נראה, אני כאילו חשבתי שהוא נראה חמוד, אבל כאילו, אבל כמו The Last Campfire, וכשדיברתי על זה קצת עם חברים וזה, אז בעיקר דיברנו על כמה נמוך הרף שהוא צריך לעבור מעליו בעקבות סרט הקודם, פעם קודמת שניסו לעשות סרט להכין לסופר מריו. אז כן. זה היה, אני חושב, הסרט הראשון שמבוסס במשחק מחשב? כן. אוקיי. בהחלט אחד הגרועים. אני כן אגיד, אבל עכשיו יש, כאילו, מצד אחד, כן, מצד שני, הרף יותר, זהו, הרף יחסית גבוה עכשיו, כי גם סוניק וגם דיטקטיב פיקצ'ו היו כאילו בסדר. כן. אני אגיד יותר מזה, הם סרטים טובים, הם כיפים, גם אם אתה לא מכיר את הסורס מטריאל, יש לי אחיין שמבחינתו סוניק הוא הסרט, אין לו שום עניין בדמות, הוא לא הכיר את המשחק לפני זה, והוא אוהב את סוניק. אוקיי, בואו לא כאילו, let's not oversell סוניק, בכל סוניק. כן, כסרט ילדים, לא, הוא לא יזכה באוסקר והוא לא יהיה כאילו, אתה יודע,
כן. לא ילמדו אותו באקדמיה, אבל הוא סרט חמוד. זה סרט חמוד, שכמו שאמרנו עליו, כשדיברנו עליו פה בפודקאסט, יש לו אובססיה מאוד מאוד גדולה עם כל הדמויות הלא מעניינות בעולם של סוניק. בסדר, אבל בתור, כאמור, בתור סרט בפני עצמו. אז אוקיי, אני אומר, יש גם, על סמך הטיילר נראה שהם יכולים גם להגיע לרף הזה, ולא רק לנקות את הרף של סופר מריו מה-90s. כן, אני רק אומר, זה רף יותר גבוה ממה שהיה לפני 20 שנה. מקבל. 20. עוד ממש קצת חדשות לסיום. תקן 8, אחרי, כאילו, תקן 7 יצא לפני מה, איזה 8-9 שנים, אז סוף סוף, עדיין לא, אין תאריך יציאה או משהו, אבל עובדים על תקן 8 ויש טריילרים וזה, כאילו, וקצת פרטים על המשחק, יצא ב-2015, בתחילת 2015, אז הייתי קרוב. אז כן, תקן is back. אוקיי. Okay. יש גם טריילר למשחק חדש של טים נינג'ה, שמצד אחד עשו הרבה דברים בעייתיים, מצד שני גם עשו את ניו, שהרבה אנשים מאוד מאוד אהבו. אז המשחק החדש, Rise of the Ronin, הוא כזה יותר עולם פתוח, יוביסופטי נראה, אבל עם קרבות של טים נינג'ה, של כזה סולס-לייק. לא יודע, בינתיים יש רק טריילר. EA וספציפית סטודיו מוטיב, שעשו את הרימייק של, עושים עכשיו את הרימייק של Dead Space, עובדים על משחק של איירון מן. עובדים, זה כאילו בפרי-פרודקשן, זה כאילו הם לא... כן, זה משחק הבא שלהם אחרי Dead Space יהיה... כן, עשו גם את Star Wars 2 Squadron, נכון. שהיה לא... כן. כאילו שיקחו את אנסם ויעשו ממנו משחק טוב, אבל... אני לגמרי בעד, כן. הקטע איירון מני באנסם היה כיף. כן. צריך את כל השעה. ודבר אחד אחרון מוקדש לארז. שנייה, לפני הדבר האחרון שלך, שנסיים עם זה בשביל ארז. Need for Speed נחשף, אני רוצה, אני בערך הבן אדם היחידי בעולם שמתרגש מזה. Need for Speed Unbound יוצא בדצמבר, הוא נראה מגניב לאללה. אוקיי, לא שמעתי על זה אפילו, זה עד כמה אכפת לי. הוא נראה שונה, הוא נראה, הארסטייל שלו שונה מהסופר ריאליסטי שניסו ללכת בשנים האחרונות. כן, נראה שהם לקחו את זה מספיידרמן המצויר. כן, נראה קצת סל שיידד כזה. אוקיי. כן, עם הרבה אפקטים, וכמובן מאוד לא מציאותי זה נראה, וזה ממש... נראה לי עדיין, אבל עם המכוניות האמיתיות, נראה לי, אני לא חושב שראיתי לוגו, אבל אם אני מזהה מכוניות נכון עדיין. וזה קריטריון, שוב מפתחים את זה אחרי שגוסט כבר פורקו. אה, זה טוב. ועכשיו יש להם את החברה של קודמאסטר, שחלק מ-EA, שאני ספק שהיו חלק מהפיתוח הזה. אז כן, אז אני מתרגש. והוא רק לדור הבא, או הנוכחי, איך שלא קוראים לזה. חדש. כן. אז כן, ודבר אחרון מוקדש לארז, יאקוזה, הסדרת המשחקים של יאקוזה, היא לא יאקוזה יותר, הם עשו ריברנד ל-Like a Dragon, שזה אפרנטלי איך שהמשחקים נקראים ביפן, שזה הגיוני, למה שיקראו למשחק יאקוזה ביפן, זה מטומטם, אז כן, עכשיו, החל מעכשיו הם נקראים Like a Dragon, גם במערב, והם הכריזו על שלושה משחקים חדשים ברמות שונות. אחד זה פשוט Like a Dragon 8, שזה המשחק הבא בסדרה המרכזית. אחד זה Like a Dragon Ishin, שזה apparently רימייק למשחק ישן בסדרה, שיוצא עכשיו מחודש, ויוצא פעם לראשונה במערב. שקורה כאילו בזמנים ישנים, כאילו זה לא משחק מודרני, כאילו כן. בזמנים מודרניים. כן, כמובן, זה משחק ישן גם. ישן כאילו ליטרלי, פיודל ג'פן כזה. אוקיי. זה לא זכרתי. והמשחק האחרון נקרא Like a Dragon Gaiden, The Man Who Raised His Name. זה אפרנטלי ההמשך בסיפור של קיריו, שזה, אם אני זוכר נכון, הפרוטגוניסט של יאקוזה Like a Dragon. אם הקשבת לפינת ארז משחקי? לא, לא הקשבתי. לא, הוא הפרוטגוניסט של 0 עד 6. אוקיי. סבבה, אז זה ההמשך של הסיפור שלו. והוא יהיה גם ב-8. 8 כאילו יאחד את הפרוטגוניסט מ-7 ומהסדרה לפני זה. זהו, לפי הארט שהם הראו. אז מזל שיש לנו פה מישהו שאשכרה אכפת לו מהמשחקים האלה. אה, משחקים טובים. בסדר, לא שיחקתי. אני מייצג את ארז נאמנה. לא כזה. לא, לא, כאילו, רק חלק מהזמן. חוץ מבזינובט קוניקל. כן, בסדר. יש גבול לכמה אני מוכן. מסתבר.
כן. אז פינת ארז משחק יאקוזה, תצטרך גם ריברנד אם ארז אי פעם יחזור לזה. צופים עם יאקוזות, צופים עם דרקונים, זה לא זה. כן, דרקונים בין כוכבים. כן. צופים בין לייקי דרקונים. אז בנימה קרוסאוברית זו, זהו? זהו? We did it. כן, מסתבר. עברנו על 7500 משחקים, וכמות זהה יחסי החדשות, ושרדנו. ואיכשהו הצלחנו לעשות את זה בפחות מ-4 שעות. כן, אנחנו מאוד מרשים. ככה זה כשקלתם יותר מ-300 פרקים, יש מקצוענות. אנחנו כן, רואים כמה שאנחנו משופשפים ומקצועיים. כן, הפרק הזה ממש נטף מקצוענות. כן, ממש. כמו במיוחד גם למשל הקטע של הקראת שמות בהתחלה. מושלם. בהחלט. כן. ממש, ממש כך. בעריכה אנחנו נמצא מושלמים ואף אחד לא ידע אחרת. לא ידע, חוץ מי בפרק פספוסים הבא. בפספוסים הבא, ובהנגאות הבא כשאני אנסה להתחיל את המוזיקה ולא אצליח במשך 3 דקות. אוקיי, אז אנחנו מסיימים עכשיו. אם אתם רוצים להקשיב לעוד פרקים של גיימפוד, אתם יכולים לגשת ל-www.gamepod.co.il. שם יש קישור לכל הפרקים האחרים של גיימפוד, כל 300 מהם, וקישור לעמוד פייסבוק ולחשבון טוויטר שלנו, ששם אנחנו גם כותבים על דברים שאנחנו מעלים, שזה בעיקר פרקים של גיימפוד, וגם בחשבון יוטיוב שלנו, גם שם יש גיימפוד. זה הכל. יש לי ולארז טוויט שאנחנו מסטרים בו לפעמים דברים. בפעם האחרונה אני הסתמתי שם את The Last Campfire, אז אפשר לראות את זה. ביי, נראה לי. ביי. שוכנע שביי. תודה רבה לכולם.